עכשיו הדירוג נשאר כמו, אז זה ההוכחה האולטימטיבית לזה שלא צריך לקדם את הרפורמה. למה? כי המציאות לא מעניינת איש, בטח לא באופוזיציה, בטח לא בתקשורת. התשובה מאוד ברורה, כלכלת ישראל היא יציבה, למרות הניסיונות של גורמי אופוזיציה וגורמי מחאה, למרות הניסיונות של גורמי מחאה וגורמי אופוזיציה לפגוע במעמדה של ישראל בעולם. למרות 14 מיליארד שקל, ברוך השם, היה שר אוצר כל כך נפלא, הביא לנו המון כסף. עכשיו אנחנו יכולים, לא? אוקיי, אבל זה לא מה שאתה יכול להתפרע, אתה לא ילד. תודה רבה, לא, אז בקיצור, לא היה שר אוצר נפלא. המצב של המשק אין תשובה, הבנתי, אני אתן תשובה, כבר יש את הקיצוצים בתקציב. התשובה היא מאוד... אגב, על הכספים הקואליציוניים עוד לא דיברנו. אפשר לדבר גם על זה, אני רק אומר שוב, גם בנושא הזה המציאות לא מעניינת. אבל לא קיבלתי תשובה עם הרפורמת יחודה. הוא אמר לך שכן נקודה. אמרתי לך בעזרת השם, למה? אני אענה לך לזה, בסדר? הוא בורח משאלה.